למה אנחנו שמחים? מה סוד השמחה? שהקדוש ברוך הוא בתוכנו. מי שרוצה לשמוח בירושלים, יושבת ציון, מי שנמצא בציון, כי הקדוש ברוך הוא בקרבך. כך גם אנחנו אומרים בלכון הרננה, הגדולה הזאת, גדול בקרבך, אדוני בציון גדול, ורמו על כל העמים. מכיוון שהוא בקרבנו, אז הוא גדול. זה הגדולה. הגדולה זה שמלוא כל הארץ כבודו, בשמיים ובארץ. לא רם על כל גויים, רק שם. שאם זה רק שם, אז הרגזו עמים, תנו את הארץ. אנחנו יודעים שבשמיים ובארץ מקימים מאפר דל, מאשפות ירים אביון. אנחנו כבר, ברוך השם, קמנו, קמים. אנחנו קמנו ונתעודד, באנו להודות. באנו לשיר. נודה לך שיר חדש על גבולתנו ועל פדות נפשנו. שמחים בהשם, אוהבים את השם, מרגישים אותו בתוכנו. יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה, במהרה. עין בעין, ושוב השם ציון במהרה. אמן.